פולובר הזה. אני הולך אחורה עד שיש מתח קל. פה המנח הוא טיפה שונה, היות וזה בא מהגובה, אז אני מכוונן את עצמי עם הגוף לאיזשהו קו ישר, מנסה ליצור קו ישר בין היד לגומיה. אוקיי? שוב, מפה יד פנויה תומכת בגב מאחורה, טיפה כפיפה, וכאשר המרפק ישר, או כמעט ישר, או יותר נכון נקרא לו ישר ולא נעול. זו נעילה של מרפק, וזה מרפק ישר אבל לא נעול. זה חשוב. לא לנעול מרפק, כן שיהיה ישר. מפה, למטה. למטה. לי פה כבר זה ממש קשה. אוקיי? אז להתחיל אולי עם אחד, עוד טיפה להתקרב. אלה דרגות הקושי עם הגומיה. מרחק ומתח של גומיה. מפה, יורד, ולפה. אחת, שתיים, עכשיו מבט למעלה, זה עוזר. בסדר? זה אחד. שתיים, אותו דבר. אחת, שתיים, זה תרגיל נהדר. זה בעצם אחד התרגילים היחידים שאגב עושה את התפקיד האמיתי שלו. בעברנו שהיינו חוטבי עצים, זה מה שאגב עשה. הנפת גרזן, בדיוק. אז זה התרגיל הזה, מומלץ לעשות אותו, תרגיל מעולה, אולי בשלבים יותר מתקדמים, כי הוא תרגיל קשה יותר, דורש להחזיק, הגב עובד פה חזק, הבטן עובדת פה חזק מאוד, אז לשים לב שלא מגזימים.